שנאמר לדור שמותר להגיד, אמן. הרב הגאון הגדול, רבן בן ציון אבא שאול, יום שמחת ליבו, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה קבלת התורה, וביום שמחת ליבו שזכה היום לתת לנו את האור הגדול, עד כעת היה גנוז בארבע מחצות של הישיבה או בעיר ירושלים. והיום הרב הראשי ישראל ובמיוחד אליהו שיחיה ימים טובים אמן, נזכה לשנה טובה ובשות רבנן מרנן ורבנן. המאורה הזה, המאורה החשוב היקר הזה, הזדמן בחודש אלול. הרבה רמזים בחודש אלול, אבל רמז המיוחד לערב הזה אהוב למעלה ונחמד למטה. מי שמכיר את הרב, הוא לא צריך, אני לא צריך לדבר, מתקיים בו אילול מלא, אהוב למעלה ונחמד לבטה. אני מקווה שגם הספר יהיה אהוב למעלה ונחמד למטה. אהוב למעלה, נתאר לעצמנו הערב הזה כמה ישמחה בשמיים. ישמחו השמיים ותגל הארץ. ביום שהיה רבי שואה מנוחה, היה אומר חדשי תורה, היו מעטרים לחמים ועטרות לזהב. אשריך, אני אומר, רבי אליהו אבא שאול, אבא של המחבר שיחיה. אשריך רבי יוסף סרבני, החמים של רבי בן ציון. שלחו שניהם הארץ לעטר אותה בעטרות זהב, ותכריך בוס לאדמן, והעיר ירושלים צהלה ושמחה. אני, כמו שאתם בטוחים, שהספר הזה יפיץ אור גדול על עם ישראל, יראו בו שמה תורה לשמה, תורה קדושה, תורה טהורה. בוודאי שזוהי שמחת ירושלים ושמחת השמיים ותגל הארץ. האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרתי. מי זה שמיים ומי זה ארץ? אור החיים אומר, האזינו השמיים אלה בני תורה. אם בני תורה מתעלים, אז הארץ תשמע, לא מה תשמעי הארץ. ממילא היא מתעלה. אני עוד לא ראיתי את הספר, אבל אני בטוח שבספר הזה יהנו בה רבים. גם אלה שבבחינת שמיים וגם אלה שבבחינת ארץ. האזינו השמיים ואדברה. הבני תורה של מבחינת שמיים ישמחו מהספר הזה ותשמע הארץ. גם בני בעלי בתים השומעים ממנו הלכות שבת מדי שבת ושבתו, וגם בעלי בתים הנמצאים בקצות הארץ ובקצות העולם ישמחו השמיים ותגל הארץ. בנוח בפני שיחיים בו יערות כמטר גחי וזר קטר נמרתי ושרים על הדשא וחביבים על העשת. בשם השם אחרא, אבו גודל אלינו, אבו גודל אלינו, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בתור הזה, בגאון שכזה, אשר כולם צמאים ליהנות בדבריו. ואני מאחל לו, בעזרת השם, שיזכה להפיץ מעלותיו חוצה, ויפיץ לתורתו בעולם כולו, ויזכה הוא משפחתו לשנה בכתיבה וחתימה טובה, הוא משפחתו בכל הקדוש הזה. ובא לשמע לשתו, שעוזר אותו די יום ביומו, שיהיה להם שלווה בבית, ברגות בבית ונחל בבית. כן ירצו ונאמר אמן.